שמי דוקטור סרגי גוריאב. אני מנתח לב בכיר במחלקת ניתוחי לב במרכז הרפואי על שם שיבא תל השומר. הצטרפתי לשיבא אחרי שהייתי מנתח לב שנים רבות במוסקבה. אני מומחה בניתוחי מעקפים ובהשתלת מסתימים, ועושה ניתוחי לב מיוחדים וקשים. אני מאמין שהאהבה הגדולה שלי למקצוע והמקצועיות הגדולה שלנו במחלקת הלב, ביחד עם אימון ותמיכה של כולם, הם המפתח שלנו להצלחה ותוצאות טובות מול המטופל. הצעד הבא ברפואה הציבורית בישראל, בחירת מנתח לב אחראי. מהיום זכותכם לבחור גם מנתח לב אחראי מתוך נבחרת הרופאים המובילים של שיבא, ללא תשלום. זכות הבחירה עוברת אליכם.